ברוכים הבאים לפרק נוסף של דקה של מיסטיקה. התוכנית שכולה על הקשר שלנו עם העל-טבעי, המסתורי והחוצני. אתחיל את הפרק עם תזכורת שאני לא זמר הסופלקי הנודע סקרמנטו. בבקשה להפסיק לפנות אליי ולבקש חתימות על הפיתות שלכם. אני לא קשור אליו וימות העולם לפני שאני אחתום לכם. איתנו היום רפי רציף, מנהל הפיצוצייה מפגש התנים בנווה מנדל. ברוך הבא רפי. תודה צורי, האמת שכבוד גדול להיות פה. אני זוכר שעוד הייתי צופה בתוכנית שרק עברנו. רפי, אתה באת לפה כי אתה רוצה לתקשר עם דוד שלך שנפטר לא מזמן. נכון מאוד, האמת שאני ודוד שלי דורון היינו מאוד קרובים, ויש לו סיפור מאוד מרגש. הוא עלה לארץ בשנות ה-50, ותוך שנה ניהל את כל שוק הביסקוויטים החוקיים והלא חוקיים בארץ. אני מקווה לדבר איתו ושאולי ייתן לי כמה עצות מהעולם הבא. מקסים. בוא ננסה להגיע למישור האסטרלי ואולי נצליח לדבר עם דוד שלך. כן. כן, פה לידי. מה אתה אומר? מה אומר? תסתום שנייה, טוב? כן. רפי, אין לי דרך אחרת לומר לך את זה, אבל דוד שלך אוהב שמשתינים עליו. סליחה? כן, כן, אין ספק. מה, אבל... הוא אוהב נשים דניות, לא, נורווגיות, גבוהות וחסונות שמשתינות עליו. ילד רע דוד שלך. רגע, לא הבנתי מה זה קשור לכל הוא הסתיר את זה כל חייו, ועכשיו שהוא מת הוא מרגיש בנוח לחלוק. אבל מה עם העצה שביקשתי? העצה שלי היא לא להפריע בזמן שאני מדבר. טוב, זה כל הזמן שיש לנו היום. מיד אחרינו שעת סיפור עם חצקי. נתראה בשבוע הבא.